הלקוחות שלי, מה העניינים? הסרטון הזה הולך להיות על כל מיני מוצרים חדשים בתחום האיפור והטיפוח, שככה החלטתי לחלוק איתכן. אז אני אראה לכם ככה באמת מוצרים נבחרים מאיפור וטיפוח שהם חדשים בתחום, וככה אני חושבת שכדאי לכן להכיר. אז אני אתחיל עם המוצר הראשון, שזאת פלטה צלליות חדשה של ג'ייד, שאני השתמשתי בה היום בשביל לעשות את האיפור שעליי. האיפור שעליי הוא מהבוקר. באמת ככה ניסיתי כמה מוצרים חדשים, ועכשיו אנחנו כבר בשעות אחר הצהריים המאוחרות, והחלטתי שאני מנסה אותם ובודקת עד כמה הם עמידים לקראת הקיץ הקרוב לפני שאני ממליצה לכם. אז אחד מהמוצרים שניסיתי זו הפלטה צלליות הזאת, שהרכבתי באמת את המראה איפור שעליי בעזרתן. 03 Velvet Plum. אם תרצו לראות את המדריך איפור שעליי ולראות איך השתמשתי בה בעצם ליצור את המראה איפור הזה, אז תרשמו לי בתגובות מתחת לסרטון. אז עוד מוצר שניסיתי עבורכם לפני שאני ממליצה, ניסיתי לבדוק את העמידות שלו, זה של השפתוני המת החדשים של אופרה קוסמטיקס, שהם בגוונים פשוט מושלמים. אז אני שילבתי שני גוונים עליי, את הסאו פאולו, שזה הגוון הנודי המושלם הזה, שגם העליתי תמונה שלו לאינסטגרם, ואת הפנמה, שזה מין גוון פיץ' מאוד מאוד בוהק, הם באמת בגוונים מדהימים, והם סופר עמידים, הם מחזיקים כל הזמן, הם החזיקו לי כל היום, עכשיו באמת רק נתתי חידוש. אני אראה לכם עכשיו סוואצ'ים על היד, קודם כל של שני הגוונים שאני השתמשתי בהם עליי, שתראו, זה הסאו פאולו וזה פנמה. ועוד גוונים חדשים שיצאו, זה הסנטרופז, שהוא גוון קלאסי ומהמם בעיניי, ונראה לי אני הולכת לאפר מלא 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 איתו בקיץ הקרוב, מאופרות שלי שירצו איפור ערב, תראו. יש לו באמת גוון פשוט קלאסי מהמם. ועוד שני גוונים נוספים, זה ריו, זה הריו. ולס וגאס שהוא סגול, באמת לאמיצות שביניכן. מאוד מאוד בוהק, אבל זה גוון מאוד מאוד אופנתי. אתן יכולות לראות אותו פה למעלה. אני לא בטוחה שהמצלמה מצליחה לקלוט עד כמה הוא בוהק. אני אשים לכם קישור לרכישה. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם, כמה מוצרים באמת, זה בכל מה שקשור לחידושים בהגנה על האור מפני השמש. אז יש את התחליף הגנה נטול שומן הזה, שהוא SPF 30 של דוקטור אור, שמתאים לאור שמן ומעורב. והוא אויל פרי לגמרי, בגלל זה הוא מתאים לאור שמן ומעורב, הוא מתאים גם לפנים, גם לגוף, ומה שמדהים בו זה האריזה שלו, תראו, הוא מגיע באריזה שהיא כמו מין דאודורנט כזה, ותראו איזה נוח להניח אותו, פשוט יוצאת כמות מדויקת, ואין את כל הגועל הזה שנהיה מסביב של של התחליב שמתייבש כזה, אתם מכירות את זה, ואז זה נהיה כזה, והאריזה לא כל כך סטרילית, וזה לא כיף להיסחב עם זה לים, אז זה באמת ככה מאוד נוח. עוד משהו שאני המלצתי עליו שנה שעברה בכל מה שקשור להגנה על השמש, זה הג'ל הגנה השקוף של קרליין, אבל אז הוא היה נדמה לי עם SPF 30, לא זוכרת, או 20 או 30, והפעם הוא יצא עם 50, שזה מדהים וזה מעולה, זה ג'ל הגנה שקוף לפנים. ומה שטוב בו זה שהוא ממש משמש כפריימר לכל דבר. אני קיץ שעבר השתמשתי בו באמת לפני שהנחתי איפור. הוא שקוף לחלוטין והוא סיליקוני והוא עושה פריימר מושלם. הדבר הבא שרציתי להראות לכן, ואני אשתמש בזה עכשיו בשביל להסיר את השפתונים שעל הידיים, זה איל מקיאז' הוציאו עכשיו סדרה חדשה של מוצרים להסרת איפור. אז אני רוצה להמליץ לכן על המגבונים להסרת איפור שלהם, שהם בעיניי מעולים ומתמודדים גם עם אודם עמיד, שזה מה שאני הולכת להראות לכן עכשיו. אודם עמיד, ותראו איך תוך שנייה זה ירד. הם פשוט מדהימים. הם מתמודדים עם האודם העמיד הכי הכי עמיד שיש, ובאמת עם איפור בכלל, מה שהרבה מגבונים לא מצליחים לעשות. הדבר הבא שרציתי להראות לכן, זה המוצר המהמם הזה לגוף של מימי לוזון. זה בעצם סרום לגוף,
כן, כמו שאתן שומעות, יש סרומים לפנים רבים וטובים, אבל בסרום לגוף עדיין לא נתקלתי. אז זה סרום לגוף שמטפח את הגוף ומעניק לו לחות וגורם לאור להיראות פשוט נפלא. הוא במרקם ממש של מין ג'ל כזה. אתן רואות, הוא שקוף. יש לו ריח מהמם, זה בריח של הבוסם של מימי לוזון. למי שמכירה, זה מין ריח מסק כזה עדין. אז אתן פשוט מניחות אותו על הגוף. וזה כמו סרום לפנים, אבל לגוף, וואו, והוא מריח מטמטם. בא לי להסניף אותו חבל על הזמן, והוא פשוט מרגיש כמו שסרום לפנים מרגיש, רק על הגוף, כתיפתי כזה ומאוד מאוד נעים. אז זה מוצר שאני ממליצה לכן בחום. כמובן, כל הפרטים של איפה אפשר לרכוש וכל הדברים האלה יהיו בתיבת המידע מתחת לסרטון. הדבר הבא הוא המייקאפ החדש של לנקום. החידוש שבו זה שהוא לא מגיע במייחל, אלא המייקאפ שמור בתוך ספוגית מאוד מיוחדת, ספוגית כזאת שבאמת מחזיקה את המייקאפ בתוכה ושומרת על הלחות שלו, ובאמת זה מייקאפ שהוא מעניק מרקם מאוד זוהר ולחותי לאור, והוא נוח מאוד לחידוש ביום יום. אתן יכולות להשתמש בספוגית מייקאפ המצורפת הזאת ופשוט לטבול אותה ככה בתוכו ולחדש את המייקאפ שלכן. זה לא חייב להיות המייקאפ הזה, זה לא חייב להיות המיריקל קושן, זה יכול להיות כל מייקאפ אחר, אתן פשוט מחדשות אותו מעל, וזה נראה מהמם, והאור נראה זוהר ברגע, וזה ממש נוח לטאצ'אפים בתיק, ואתן יכולות אפילו עם האצבעות לחדש, באמת, כי יש לכן כאן את הספוגית ששומרת על המייקאפ לך, ומאוד נוח לשימוש, זה גם מגיע עם מראה. הוא מגיע בחמישה גוונים, הגוון שלי הוא 04, ואולי אני אנסה לעשות לכן איתו מדריך איפור בקרוב. אני אשתדל, אם תרצו, תרשמו לי גם בתיבת המידע מתחת לסרטון. אז ולדה יצאו עם סדרה חדשה של נדמה לי שלושה מוצרים. לי יש את הקרם החתלה מהסדרה הזאת, ויש לי גם את הקרם פנים שאני שמה אצלי בתיק, קרם לחות, שאמושקית הייתה איתי בים לפני כעמים, והיה אזור קטן כאן שכנראה פספסתי ולא מערכתי לקרם לחות עליו, כי פחדתי שייכנס לה לעיניים. ואז שחזרנו מהים זה היה ממש ממש אדום, אז מרחתי לה את הקרם פנים של ולדה מהסדרה הזאת של ה-White Mellow, ובאמת זה כבר יום למחרת היה נראה הרבה יותר טוב, וכבר באותו הרגע זה הקל על האדמומיות, ואני ממליצה לכם מאוד לבדוק. המוצר שאני הכי ממליצה עליו מהסדרה זה הקרם החתלה הזה. לאמושקית יש טוסיק שהוא רגיש, ואני תמיד משתדלת להשתמש לה במוצרים ובקרמים להחתלה שהם קצת יותר heavy duty, כאלה שבאמת עושים עבודה יותר כבדה, יותר טובה, סליחה, והם יותר שומניים על הטוסיק. אז זה נותן את הפתרון הזה, בלי המרכיבים הסינתטיים והכימיים באמת. ולדה זה הכל מהטבע ומשמנים טבעיים ומצמחים ומתאמציות טבעיות, אז אני מאוד ממליצה לכן בלי סטרואידים ובלי כל מיני מוצרים שבאמת פחות רצוי להשתמש על הטוסיק של תינוק. אז זה גם מאוד מאוד שמן ומאוד מאוד עושה את העבודה לאור שהוא רגיש, וגם אין בו את כל המוצרים הכימיים האלה שפחות טובים לטוסיק הקטנצ'יק של התינוק שלכן. הדבר הבא שרציתי להמליץ לכן זה על סדרת טיפוח חדשה שאסנס יצאו איתה, שנקראת Pure Skin, שהיא באמת שווה לכל כיס, והמוצרים בה מעולים. אני השתמשתי ב-4-in-1 קרים ווש הזה, אז זה גם נלחם בפיצונים, גם מנקן את הנקבוביות לעומק, גם עושה את הפנים מט. בקיצור, מוצר מאוד מאוד מומלץ, ושווה לכל כיס כמו שאמרתי, אז אני משתמשת בו בימים האחרונים, ואני מאוד מרוצה מאיך שהוא מנקה. מה עוד? היו לי עוד שני מוצרים. באותה קטגוריה של ניקוי הפנים, רציתי להמליץ לכם גם על סבון פנים מקציף של קרליין, שמגיע עם הפטנט הזה של מברשת סיליקון כזאת, רכה ונעימה, שמנקה לעומק של הפנים, לעומק של הנקבוביות, אבל לא מגרה את האור. אני חושבת שזה משהו שבגלל שהוא ניקוי יסודי יותר, וגם מסיר תאים מתים, וזה ניקוי יותר עמוק, הייתי ממליצה להשתמש בו לא כל יום, אלא פעם, פעמיים בשבוע. אז אתן יכולות לשטוף את הפנים שלכן עם הסבון הרגיל. שלום אמושקית! נכנסה לחדר, היא בדרך למקלחת. חיים של אימא. אז אתן יכולות להשתמש עם הסבון הרגיל שלכן ולהשתמש בזה.
לניקוי יסודי יותר, עוד איזה פעם, פעמיים בשבוע. את מזיזה לי את המצלמה? זה לא מקובל. סליחה על התזוזה במצלמה. דבר מגניב חדש שלקה הוציאו, זה את העת הזה ליצירת פרנץ' מניקור. זה בעצם עת, אני אראה לכם מיד, שהוא נקרא Nail Art Pen by Laka, ואפשר להשיג את זה בסניפי Laka. והדבר האדיר זה שזה בעצם מייצר פרנץ' מניקור עדין ודק על על הטיפ, על הקצה של הציפורן. באמת, גם ללא מיומנות שביניכן, זה משהו שאפשר לעשות איתו ממש ממש בקלות. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכן הוא פחות ממקום של חידוש, אבל בשבילי זה חידוש, כי ז'רנטיק זה מותג קוסמטיקה שאני מאוד מאוד אוהבת. באמת, אני חושבת שזה המותג קוסמטיקה המקצועי האהוב עליי ביותר, ואני עכשיו גם עשיתי טיפול פילינג שלהן, שאני צילמתי בבלוג, אני אחלוק את זה איתכם. זה נמכר דרך קוסמטיקאיות מקצועיות שמטפלות בז'רנטיק, בעצם בחומרים שלהם, וזה גם נמכר בוויצמן 32 בתל אביב. הכל מיוצר בצרפת, ורציתי להראות לכם מוצר שאני עכשיו התחלתי להשתמש בו לאחרונה, בנוסף לעוד הרבה מוצרים אחרים שיש לי של ז'רנטיק. זה נקרא מלנו IV, וזה בעצם קרם הגנה על הפנים. הבסיס שלו זה קרם שיש אותו גם בנפרד בלי הגנה לז'רנטיק. הבסיס שלו זה בעצם הקרם הזה שהוא אנטי-אייג'ינג, והוא מטפח, והוא מחזיר לחוט לאור, והוא משקם את הפנים. זאת אומרת, הוא גם מטפל לכן בדרך, בפנים, במרקם של הפנים, בפיגמנטציה, משפר מאוד מאוד את המרקם ואת הנראות של האור, ויש בו גם SPF 20. אז כמישהי שמשתמשת בקרם הזה בדרך כלל ללא ה-SPF, מאוד שמחתי לגלות שיש גם את ה-SPF 20, ועכשיו אני יכולה גם לשים קרם הגנה ולהגן על עצמי מהשמש, ובמקביל לטפח ולשמור על האור שלי, ובאמת לתקן, ממש לתקן פיזית את הנזקים שהשמש עושה, והמזג אוויר והגיל ועוד כל מיני דברים. אז אני מאוד מאוד ממליצה לכן לנסות את המוצר הנפלא הזה של ז'רנטיק. אז היו מלא הפרעות בסרטון, אבל עכשיו אתם זוכים לקבל את אמא בהופעת אורח, שמתעניינת על כל מה שקורה על הרצפה למטה, על כל המוצרים. אמא, תסתכלי לפה. אז השם של הזוכה בהגרלת פתע של סבון שעשיתי יהיה רשום פה, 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 פה. השם שלה יהיה רשום פה. אז מזל טוב על הזכייה, תצרי איתי קשר במייל. כל הפרטים שלי כולל המייל בתיבת המידע מתחת לסרטון. תודה שהייתם איתי, נשיקות, ושיהיה לכם סוף שבוע ושבוע מהמם. ביי ביי.